כבידה. היא שולטת ביקום. הכל נמשך להכל. אאוץ'! גם אתם. אאו! בשיעור האחרון שלנו נחקור מה המשמעות של כבידה במרחב זמן. או בעצם, מה המשמעות של מרחב זמן על הכבידה. עד עכשיו טיפלנו בדברים נעים במהירויות קבועות, עם קווי עולם ישרים במרחב זמן. אבל ברגע שמוסיפים כבידה, אם תמדדו מהירות ברגע מסוים, ואז שוב מעט מאוחר יותר, המהירויות אולי ישתנו. במילים אחרות, כמו שגיליתי, הכבידה גורמת לתאוצה. אז אנחנו צריכים שקווי העולם ייראו אחרת מרגע אחד לאחר. כמו שראינו בשיעור האחרון, הדרך הנכונה להטות קו עולם של עצם היא על ידי טרנספורמציית לורנץ. הטריק של איינשטיין של מתיחה ומעיכה. אז, כדי למפות מה הכבידה עושה לתנועה של תום, אנחנו צריכים ליצור הרבה תלאים קטנים של מרחב זמן. כל אחד משתנה על ידי כמויות שונות. כך שקו העולם שלי הוא בזווית שונה בכל אחד מהם. ואז אנחנו מוכנים לתפור הכל יחד. אנחנו מרכיבים סמיכה נעימה של מרחב זמן, בה קווי עולם נראים מעוקלים. במקום בו קווי העולם מתאחדים, העצמים מתנגשים. על ידי יצירת החיבורים האלה בין התלאים, עקומה נבנית למרחב זמן עצמו. אבל הגאונות האמיתית של איינשטיין הייתה לתאר בדיוק איך כל תלאי מתארך ונמעך ביחס למסה והאנרגיה הקרובות אליו. עצם הנוכחות של החומר מעקמת את המרחב זמן. ובנוסף, מרחב זמן מעוקל מזיז את הדברים סביב, וזוהי כבידה, לפי תורתו של איינשטיין. בעבר, אייזק ניוטון הסביר את הכבידה על ידי שימוש ברעיונות של כוח ותאוצה. בלי המרחב זמן המשוגע. וזה עבד די טוב. אבל התיאוריה של איינשטיין מצליחה מעט טוב יותר בחיזוי, לדוגמה, המסלול של כוכב חמה סביב השמש, או הדרך בה קרני אור מוחזרות מעצמים גדולים. וחשוב יותר, התיאוריה של איינשטיין חוזה דברים שפשוט לא קיימים בתיאוריות הקודמות, שבהן מרחב, זמן וכבידה היו נפרדים. ההתלאה יכולה להשאיר קמטים בחומר המרחב זמן. אלה נקראים גלים כבידתיים, שצריכים להיות ניתנים לגילוי כמתיחות ודחיסות זעירות וחוזרות של המרחב. אז אנחנו בונים ניסויים כדי לבדוק אם הם שם. בינתיים, עדויות לא ישירות שהתגלו לאחרונה בדפוסי הכיתוב של אור שנשאר מהמפץ הגדול, מראות בחוזקה שהם קיימים. אבל למרות ההצלחה של איינשטיין, כשיותר מדי חומר מתרכז במרחב קטן מדי, כמו בחור שחור, העיכול של מרחב זמן הופך לכל כך גדול שהמשוואות שלו קורסות. אנחנו צריכים תמונה חדשה של מרחב זמן, שמשלבת את מכניקת הקוונטים כדי לשחרר את הסוד בליבם של חורים שחורים. מה שאומר שיש עוד הרבה לגלות על מרחב זמן ומרחב זמן בעתיד. הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.